רוצה אפיון. כן, יהודה, אנחנו רוצים. דיברנו על הכוס מלא יין. מה זה כוס מלא יין? שלא יהיה פגום, הכוונה לשתו בנו. אם הוא פגום, זה לא הבנו. למה אומר שעשו על פת, יכול לשפוך טיפה מים. אם אין לו יין לתקן, אז יש לו טיפה מים, אז צריכים להגיד שלא מים גם כן. וטעון כל מה שטעון כושר בקרת המזון, ואומר, ויחולו מעומד. מה זה ויחולו? אם את כל ויחולו, יש אומרים רק ויחולו. את המילה ויחולו במתיישבים. אחרים אומרים את כל ויחולו מעומד, כיוון שזה עדות. אחר כך בורא פרי הגפן ואחר כך קידוש. הוא יכול לעמוד בשעת הקידוש, הוא יותר טוב לשם, אבל מי שנוהג כפי אריזל, אתם יודעים, מי שנוהג כפי אריזל עומד כל הקידוש. קידוש בוקר זה כבר טעות, אני חושב. שיש שעומדים בקידוש בוקר גם כן, זה כבר טעות. שם יותר טוב לשבת גם לפי אריזל. אריזל מדבר על קידוש של הלילה, לא על קידוש של היום, עד כמה שלי ידוע. אני יודע שראיתי אנשים מקדשים גם בקידוש בוקר בעמידה, כיוון שהם רגילים בגלל קידוש לילה, שעושים את זה בעמידה הזו. מה אתם ראיתם? אני ביום יושב, מה השאלה? ביום יושבים בלילה עומדים, הכל. מה? אבא שלי בלילה עומדים מקום, ביום יושבים? כן, זה לא כולם ידעו את זה, אני חושב שהיום רק... יש כאלה שביום יוצא קידוש בלילה שבת יושבים קמים. לא, יש כאלה, בקידוש של ליל שבת, אני ראיתי את הרב קנמן, בליטה היו אומרים רק ויחולו, אחר כך מתיישבים. אלה שנוהגים לא לפי אריזל, אומרים, עומדים את כל ויחולו ומתיישבים מהגפן. כמו שכתוב הרב, בשולחן ערוך. אלה שנוהגים לפי אריזל, מבית אבא, נוהגים כמו אריזל, אף על פי שהם לא חסידים, אבל הרבה בתים, הרבה מאוד בתים נהגו כמו אריזל, לעמוד כל הקידוש. יותר טוב לשב. ונוהגים לשב, אף בשעה שבה ביחולו. הנה, זה מה שהיה עושה הרב קנמן, אני זוכר, שעשה קידוש שלנו בישיבה, היה עומד רק במילה ביחולו. אז אני הייתי מופתע, זה היה בשבילי חידוש גדול. שעמד רק, אבל זה כתוב מפורש בשולחן ערוך. רק כשמתחילים, עומדים קצת לכבוד השם, כי מתחילים יום השיש ויחול השמיים, ונרמז בשם בראשי תיבות. וכשמתחיל, ייתן עיניו בנרות, ובשעת הקידוש בכוס של הברכה. כן נראה לי, כי יש עניין להסתכל על הכוס של הברכה. זה אני לא מבין מה שראיתי, שאצל הספרדים יש כאילו מדיין לראות את הפנים שלהם בתוך היין, שזה משתקף. זה אני כבר לא יודע מאיפה זה צמח המנהג הזה. פה כתוב, מבחינה הזאת, תסתכל על הכוס של הקידוש. זאת אומרת, ייתן עיניו בשעת הקידוש בכוס של ברכה. אינני יודע אם צריך להסתכל גם את היין, או רק מספיק לראות את הכוס של ברכה. אומר לעמוק, בגלל שלא יסיר דעתו, אז לכאורה לא צריך לראות את היין, מספיק שיראה את הכוס. מי שאומר את הקידוש מתוך הסידור, מה עושים? אז ב-58 הוא מדבר, הרב קרליץ אומר שאז הוא לא מסר דעת, אז לא צריך להסתכל באמת, אבל בכל זאת אומר, עדיף להסתכל בכוס. לא ברור לי מספיק מה זה העניין של הכוס הזה, הסתכלות, כי אני רואה בקבולה, הם אומרים שעל פי הקבולה יש עניין אפילו להסתכל ביין, ולא רק בכוס, אלא ביין. בואו נראה את המשתבור, אנחנו... אחזנו ומ"ד. שיהיה הכל שלם, יהיה ממודח היטב מבפנים ובחוץ, כל שאר הדברים המזכירים לאל בסימן קפ"ג עניין כוס ברכת המזון. נראה כאן מה יש כאן 51. 52. כן, זה כבר למדנו, כוס חד פעמית למדנו, ואף אם הכוס ריקה עם בשיעורי פת, טוב להדיחה. כן. אבל על פי הקבלה הם רוחצים עוד פעם את הכוס. יש עניין קבלי גם כן. פה כתוב, אם רחץ את הכוס בליל שבת, אבל לא צריך. לכן הם הדיחו את הכוס במוצאי שבת, ונראו את הכוס שאומר, אין לצורך הדחה נוספת, כיוון שזכר נקייה. אם יש בכוס שערי משקי, משקי יין של מצווה, לא צריך, רק פירורים צריך. זאת אומרת, כוס שלישית בגלל הפירורים. שמה שערי פת מסעודה, שחל בין כוס שנייה לשלישית. אם שתו אחרים מהכוס, זה רב אוירבך טוען שכן. אף על פי שיש בה שערי מצווה, למה? בגלל שזה לא נעים. הנותן כוס לחברו, מסתבר שישתוק את זה, כן.
עניין דין איתור הכוס שיש לסובב את כוס הברכה בכוסות נוספות, תת הרב קרליץ, מנהג הוא, אין נוהגים לחפש כוסות אחרות, אבל זה כן, עם הכוסות הקטנים, לא לאסוף אותם בצלחת אחת את הכוסות הקטנים, אלא יותר נכון הוא לפזר אותם בצורה של עיגול מסביב לכוס שהוא מחזיק. נו, פנחס, תגיד, תקרא לנו כאן. ואומר ויחול המעומד, שהוא עדות על בריאת שמיים וארץ, ועדות בין המעומד. ואף על פי שאומרים לו תפילה, חוזר ואומר כדי להוציא בנם ובני ביתו. כך הביא בשם מדרש צריך לומר ויחול שלוש פעמים. אחד, התפילה. אחד לאחר התפילה, ואחד על הכוס. וכתבו האחרונים במשרה ואמר ויחול בשעת הקידוש, אמרו באמצע סעודה על הכוס. זה חידוש, למה צריך כוס? זאת אומרת, צריך למזוג כוס חדשה ולהגיד קידוש על הכוס. למה כוס? אם אין לו כוס, ודאי שבדלו כוס. זה כן, מי שקידש על הפת ושכח לו מה הוא יחולו, אז הוא אומר לעשות קודם, להגיד ביחול ואחר יהיה פרי הגפת. ודאי, זה פשיט, אנחנו עושים, אני לא יודע מה החידוש, הרי אנחנו גם בקידוש עושים ככה, קודם הוא יכול לו, אחר כך הוא מבהגב. מה אנחנו עושים בקידוש, שים לב. לא הבנתי, הרי אנחנו רואים השישי ביחוד, ואחר כך אומרים בורך רגב, לכן לא הבנתי מה החידוש כאן. טוב. בואו נראה הלאה. ממבה, ויותר טוב לשם, וחי גם למקרה תפי קידוש במקום סעודה. כיוון שיושב במקום סעודה טוב, ואת הקידוש, וכן הסכים לבור לגבור מטעם אחר. מטעם אחר, זה כיוון שאחד פותר חברו. פותר חברו, באינן קביעות שיקבלו יחד. בישיבה המקרה קביעות. פנן בסימן קום שר מזיים. ולפי דבריו, גם השומעים צריכים לשב, וטוב יזהר בו זה לכתחילה. יש לומר דגם דעתו רק לכתחילה, אבל כל מיני צריך לזהר שקבעו השומעים עצמם יחד ואיזה קידוש כדי לצאת, ולא שיהיו מפוזרים מפורדים ואומרים אחד הנה ואחד הנה. כי זה לא קביעות, כן, זה ודאי, אז כולם עומדים ככה. אף בשעה שכן השומע קביעה בית הקדוש, הם מקפידים שוב על זה, אומרים אותו עכשיו כמו שער קידוש, אבל לא כך הבנתי, הרי הוא מוציא את האחרים, אז למה הם לא צריכים לעמוד? הוא אמנם אמר כבר קידוש בעמידה, בעיד, אבל אחרים, אז אולי הוא יישב, אחרים יעמדו. טוב, זה לא הבנתי כל כך. מה זה עוזר לאלה שלא אמרו בבית הכנסת? ייתן עיניו בנר, הוא זמלת הפועל עליי. אלה עיניים שקרו על ידי פסיעה גסמים, אין להדקים בזה כל כך. מה זה נר? זאת אומרת, אז לפי זה אולי מובן למה מדליקים נרות שבת, כי יש חשמל, אבל אני חושב שגם חשמל זה נר שבת. אני מסתכל גם על החשמל, אני סבור שהחשמל גם כי זה נר שבת. כן, שלא יעשה ירדתו. אז עכשיו נראה כאן את ה... אם אין לילה כוס אחד, מקדש בו בלילה ואין לו תואם ממנו, שלא יפגמנו, אלא שופך ממנו לכוס אחר ותואם יין של קידוש מהכוס השני. זאת אומרת, לא חייב לשתות דווקא מאותו כוס שקיברך עליו, יודע אבל. ולמחר מקדש בו שישב בכוס השון. אם לא היה בו אלא רביעית בצמצום ונחסר ממנו בלילה, מחר מוזג אותו עם מים להשלימו לרביעית. אז אני לא הבנתי, ברגע שהוא מוזג אותו, אז זה כבר תיקן אותו, אז למה לא יכול לעשות את זה לכתחילה? גם מים מתקן. אני דווקא שיש לו כוס אחר להבדלה, שאם לא כן מוטב שניחן על ההבדלה במקום קידוש של הבוקר, שאי אפשר בפרט מי שיקדש עליו בבוקר ולא יעין להבדלה. אם יש לו שתי כוסות בצומסמים אחר מזיגה, יקדש בלילה באחד, יבדיל על השני ולא יקדש ביום. זה קידוש הלילה עדיף בקידוש היום וגם ההבדלה חשוב, כן. שופך מנו, מה זה אומר המשנבור י"א, נון, כשיעור מלא לוגמה, מהכוס השני. הגן אברהם הסכים לדעת ותעשו, זה כוס של חובה צריך להיות לתאימה דווקא מכוס שיש בו רבית יין. על כן נכון שיעשה כך, ישפור בתחילה מכוס הראשון לתוך כוס אחר, שיזהר שישה בו רבית יין, ויטעם מכוס הראשון כמלוא לוגמה,
אחר כך ישפוך יין שבכוס אחר לתוך כוס זה, בזה נתקע, בימתו. זה יכול לקדש עליו, יש באותה רבית יין. לא יודע למה. אלי רב דחה את הדברים, בסובב הצעת השולחן ארוך עדיף עטפי. לא יודע למה, הרי הוא תיקן. לא מבין למה. אז הוא שואל ככה, זהו, תסתכל, מה הוא אומר ב-59? אלי רבי הקשה מהגן אברהם, מה שכתוב בגמרא פסחים, מי שאין המוצא שבת על הכוס אחד, יוצר גם הבדלה וגם מקראת המזון, מה עושים? אומרים לו, תאכל קודם, אחר מכן נברך על מקראת המזון ועשה הבדלה. הוכיח מזה בגמרא, שטיבת היין פגם את הכוס, שאם לא כן אפשר להבדי, לטעום מעט מהיין, ורק מבחינת המזון אחר כך על השארית. לפי מה שכתב בגן אברהם, אפשר לעשות לשפוך את זה לכוס אחרת. או לעשות שבת, אומר, יישב, לפי הבן של הגמרא, שם לא מועיל תיקון לכוס גמרא, לכן לא מועיל לשפוך את היין לכוס אחר לזה לכוס. אבל למסקנת הגמרא, שמועיל תיקון, אין לכן אמי, אז הוא אומר שזה תלוי בא בן למסקנה, אז בזה מיישב את הקושייה ששואל על המגן אברהם. רק החזון איש, או שכחנו פה לקרוא את הלוויחולו 56, אומר בוא תקרא, מה מנהג החזון איש? מה, תהיה, כתב בשם הפרימי גודלים שהמנהג לא אומרו מהומד ומנהג החזון איש בדינים? היה לשם בכל הקידוש מתחילת המנת הלוויחולו, כך היה נהג החובץ חיים, כן נהג הרב בריסק. אידה, פשוט בגודל משה כתב שתתחיל אצלנו לומר בחולו בעמידה שער גילוש משיבה, והקצועות על השולחן כתב שאצלנו היה מנהג. נעמוד עשרות. נעמוד, או טיסות, כמו שכתב בשער הגילוש. כן, זה מה שקרה, נכון. עכשיו... זה משהו, כשעומדים, במיוחד בישיבה, ארגדו, זה נהיה כזה שוק. תלוי איפה. יש לזה, זה נכון. תלוי, למה? בשבת, כשאתה עושה גילוש בבית, כולם עומדים מסביב לשולחן. כן, בסדר, אבל בבית זה יותר אפשר. הישיבה, אתה צודק. בישיבה שמתאספים עם ציבור ענק, אז זה לא כל כך. רק הצדיקים. עכשיו מה, ויחולו. השאלה אם צריך להקפיד, כיוון שאני מוציא אותו לאחרים, יש כלל שכשמוציא מישהו בדבר שכתוב, דברים שבכתב, מוציא את האחרים, צריך לקרוא מתוך כתב. האמת היא ככה, זה סידור, זה לא כתב, זה לא קלף. השאלה בכל זאת, יש חידה נדמה לי, אומר שצריך לקרוא את זה דווקא מתוך סידור. אפילו שזה לא קלף, זה לא נקרא ממש מתוך, שהוא קורא את זה מתוך הכתוב, כי זה לא כתוב, זה רק מודפס. בכל זאת, לומר בעל פה בפול, תקרא את זה, יש כאן, הרב אלישיב סובר, שכל דברי הגרא, שדבר שמסוים אחרים ידי חובה אסור לומר בעל פה, רק שצריך להוציא ציבור ידי חובה, ממש. וכי יחיד יכול לקרוא דבר תורה על פה בציבור, ומאלה שמוציא ביחוד את בניו במצב של יחידים, מותר לומרו ועל פה, זה לא ציבור. הוא רוצה להגיד שיש הבדל בין יחידים לציבור. אחרים אומרים לא. הוא אסיף הרב דעה שמה שהוא נהג לקרוא את הקידוש ביחוד בתורה כתב, זה ידעו בעלמה. כל זמן כשתורה, אסיף בשם הרב דעה, שאם שמעדים קידוש של יום השבת. כן, זה פשיטה. שם, על הקידוש הזה אני לא מקפיד. קידוש של הבוקר אני לא מקפיד דווקא מהסידור. אולי חתם צעיר אומר, אותו הסידור, אבל אדם ש... לא, הקידוש של בוקר, כיוון שאני לא מוציא אותם, זה רק עניין לכבד את ה... להרגיש שזה קורס של קידוש ולא סלם שתייה. אז פה אני כבר לא מוציא אותם, אבל ביכול אני מקפיד לקרוא את זה מהסידור. אומר, החזון איש לא הקפיד. למה זה דבר יד? זאת אומרת, כי... כמו שהוא אומר, שזה זה רק בציבור, זה לא נאמר על יחידים, שאדם מוציא יחידים זה לא, זה חידוש אצלי. אני חשבתי שכל מי שמוציא אחרים צריך להיות מתוך סידור.
נמשיך הלאה, אז למשנה ברורה. מקדש מה שנשארת. מצוין זה משמע דה מקדש בזה הכוס גופה, ואף דלאל, וסעיף כאילו יותר צריך להיות הכוס מלא, אז במיצור אין מהטב אם אין לו. הוא פשוט, אם יש כוס אחר קטן מזה, צריך שפוך היה לתוכו כדי שיהיה... מלא. רבי בצמצום, לאו דווקא. אלא הוא עדין. אם אפילו יש לו יותר מזה, אלא אחר תאימת מלא מוגלה, לא גמר, לא יישאר לו כשיר רבית, אלא קטן על הרבות הזה, אפילו יש בזה... אפילו בזה יש לו תקנה. ומהר כשהיה אין חזק, מהמזגר, אבל לגדה שלו. היינו דווקא. יש לו רק כוס אחד מקדש בלילה. כוס אחד מקדש בו בלילה, בשמונה. לכוס אחר להבדלה. הוא אומר, זה הכוונה שיש לו רק כוס אחד. מותר בזייר השולחן ערוך שהכוס הוא שיעור מצומצם ממוזק כבר. דבלה מח יכול לקדש בלילה ולמוזגו, לשפור לשלימו גם להבדלה. אז זה כבר אומר שכבר אי אפשר להוסיף מים כי כבר זה מזוג. שיחל הבדלה, ויש שם קידוש הלילה עדיף מהבדלה, אפילו לדעת השולחן ערוך. עכשיו ככה, אם יש לו שחר להבדלה מותר בקדש על היין, דה לכולם אנו מבדילים השיחה. בקידוש השיחה הרבה פוסקים עשרים, וגם על הפת מחמיר רבי נתן, ולכן אפילו בשחרית טוב יותר לקדש על היין אם יש לו שחרה להבדלה. ומי הוא? מה שנהגו לקדש בית הכנסת גם להבדיל, וזה ודאי ההבדלה שהוא להוציא רבים ידי חובתם עדיף מקידוש. כן, הקידוש של בית הכנסת, שזה לא כלום, רק מנהג. קידוש של בית הכנסת זה לא כלום. זה אומר ודאי שעדיף לעשות את ה... לשיר את היין של בית הכנסת להבדלה, כי בהבדלה הם יוצאים מאנשים ממש ידי חובה, פה זה לא, זה רק מנהג. קידוש הלילה עדיף, כדי למצבן זה, היום יש לבורה, טוב לקדש על כוס גדול, או זה, זה בכלל. זה, אני לא עשיתי זה אף פעם. חשבתי על זה כמה פעמים, אבל זה לא פרקטי. לקחת כוס גביע גדול, לעשות קידוש, להשאיר את היין לבוקר ולהוסיף עליו, ואחר כך להבדיל. זה... שתקנה רחוב במשל פגום. בעיקר בשחרית בהבדלה כוס קטן והקודם כדי שם אליה, אבל היא הרבה פיקפק בזה המנה, הקרן מאוד וחם, מעט בזה כתב יותר לעשות כמנגן. אנחנו לא עושים כך באמת. אף שנ... אף שנעשים מצוות חבילות חבילות, זה לא נקרא חבילות חבילות, כי זה הכל אם נעשה שני המצוות בבת אחת. אבל אם יש הפסיק בינתיים, כאן יש הפסיק סעודה, זה לא נקרא חבילות חבילות. אדרבה. כמו שיש מצווה להעדיף, דבר שנעשה בו מצווה יש עניין להעדיף אותו. עדיף לקנות את היין לקידוש סמוך למצווה, אם כן עדיף להביא קידוש של הבדלה יין חדש מהקנקן, לכן הוא לא מקבל את זה. תיקון יין המסכם כאן, הוא אומר לא צריך לעשות, כן. לא ראיתי מישהו שיעשה את זה, זאת אומרת עכשיו, אני נחה דעתי, אני רואה שפה אומר שהם טוענים לא כדאי לעשות את זה. נלווה ציב יודבט, קראי ציב בית, אחר שקידש. אחר שקידש לכוס נתן אדם ברך על נתן אדם, אם נטל ידיו, קודם קידוש גלידה את הדריף לך, בי ולב. אתה יודע שבפרנקפורט לא עושים ככה, כמו הרמו, כמו יש אומרים. מה? כמו יש אומרים, נוטלים ידיים קודם ואחר כך עושים קידוש. אבל המקדש לא. מה, כולם? גם הוא קדש? אז החתן שלי ככה עושה, הוא בפרנקפורט. זה מוכרח בסיאל ושמה במשנה, לא? אה? לא, שמה זה... זה, לא, זה נראה ככה, זה לא בדיוק ככה. תראה את הרמו עוד רגע. זה, אני, ואני הצעתי את זה גם בצבא. למה? כי הברזים הם בחוץ. בחוץ לבניין.
אז זה כבר בעיה קצת. כשעושים קידוש בפנים ויוצאים לטול ידיים, זה לא חלק. אני הצעתי להם לטול ידיים קודם ולעשות קידוש ושכולם יישארו. ככה אני עושה. כשהייתי בצבא, הייתי מבקש מכולם לטול ידיים קודם. אחרים לא הקפידו, יש להם על מה לסמוך, אבל זה יותר טוב לדעתי כך לעשות. או בסוכות, מה אתה עושה בסוכות? תלוי, מה מרחק, אם צריך לראות שתי קומות או לרדת, זה תלוי. לא, אם הסוכה היא בחצר. זה נכון. כשהסוכה היא בחצר, אז גם כן יש לנו בעיה. אז אני מציע, כשהיה לי הסוכה בחצר, נטלנו ידיים קודם. אני כתבתי את זה גם בספר, סוכה כהלכתה, שמי שיש לו סוכה בחצר, יעדיף לעשות את הקידוש אחרי נטילת ידיים. אני תמיד אמרתי שהמקדש הוא האחרון שנשאר, הוא באמת נוטל אחרי הקידוש, אבל הוא אומר שזה לא ככה. מה? המקדש עצמו, הוא לא נוטל לפני הקידוש. לא, לא, הוא כן נוטל. כן נוטל. ודאי, ודאי, תכף תקרא את הרמה, עוד רגע. תמשיך. זה המחבר, ואם נטל ידיו, קודם קידוש גל ידיו תריף תריף, ולא יקדש על היין אלא פת, ויש אומרים, כתחילה יש ליטול ידיו קודם קידוש, ולקדש על היין, ככה ראש. וכן המנהג פשוט במדינות אלו, זה לא קרה, בפולניה זה לא קרה מנהג, זה נשאר רק בפרנקפורט כמעט, אפילו בגרמניה לא משהו, ואין לשנות, רק בליל פסח. זה פלצי שכותב שככה מנהג בארצו. אני לא יודע שבגליציה ככה נהגו, אני יודע רק בפרנקפורט. בוא נקרא את המשנה ברורה. אחר כי שקידש. ולא קודם. כדי שהוא יפסיק בקידוש בין נטילת ידיים לעמו יוציא. אבל בני ביתו שנעמקת שאם בעצמם לא יוצאים בשמיעת בעל הבית יכול לטעול ידיהם קודם. זה מה שאתה רצית לטעול. יכול לטעול ידיהם קודם, רואי. דווקא הרדיקה. דווקא הרדיקה. גם כן חשש דברים שחלים עליה יותר מיין. ראינו כמה בסימן ראשון ב' מה שכתבנו שם 64 שלדעת הבנותם לעולם אין לקדש על הפעת. ואף לדעת הראש שמותר מכל מקום יש יין בעיר, יש על היין. אלא אם כן חביבה על הפרט יותר מהיין. עושים, זה אפשר. דשאל כל, שעל כך סומכים אדם שמקילים בזה. ואם אין היין מקובל עליו ולא נעמם, כתב הוא לא יכול, אפשר לקדש לתתחיל על הפרט. אם יש לך רק יין ולא מצנבים, זה הרבה מאוד אנשים לא אוהבים את היין. יום שלא התרגלו לשתות יין, אז זה בעיה. היין, במיוחד אם זה יין יבש. אפשר לחלוק בזה. סעיף קטן סר, חביל בלידנו, דרכך נוטל ידיו, שוב היה נמר, כל פת. יש אומרים את זה תחיל את הסבירות לדיין קידוש מקרה הפסק, כיוון שהוא צורך לסעודה, ולקח יקדש על היין, וישתה הכוס, ואחר כך יחל עליך מועצת משתה הפת. וכן, אני לא אפסק סבירו לרמוד, טוב לנהוג כאן את התחילה, שום דבר. יש לי משנה יין. ועל כן, טוב לנהוג כאן תמיד באופן אחד. מזוג את הכוס. מזוג את הכוס בחמים, אחר נטילה. קודם עושים. ועדיין לעשות כן, לכולם. כן, אם זה לא. למזוג, אם הוא רוצה למזוג את זה, להוסיף מים, צריך לעשות זה קודם. שזוג את דרכו, שלא יהיה הפסקה. כן, אם אין שצריך לדוד יפה. יש לי סרדה. טוב, אנחנו היום לא עושים ככה מזיקות כאלה, אין לשנות. כמה חולים כתבו את פרד, איפה כתבו את אלה שלהם, קולים אותי להתראי. נכון, חבר, בבאזה יוצא מדינה לכל הגאות, ובכל המקום התנהגו אותי להם, מי הוא? אבל אין לו אינגליש, בזה יש לעשות כמו, אף על פי כן יקדש על היין. בליל פסח. משום שאז מפסיקים הרבה ממירות הגדה, עד הסעודה. אתה בדרך החיים, אם נקדש על הפרט, להוציא גם השומעים. עצמם השומעים שיכולנו לצאת דן ביותר את המוציא, אם לא יכולנו לצאת המוציא, רק יכולנו לצאת בקדוש היום, בקדוש המוציא. יכולנו, אני לא יכולנו לזה. עצמם שם בקדה, עושים איסור, להתחיל סדר הקידוש, אין שם, מתקבל בליל ראשונה, בליל... אולי יודע, רגע, מה הוא מתקבל? לא יקבלו בקדוש המוציא, רק יכולנו לצאת בקדוש היום.
למה? כן, לא, היא מקדש על הפת ודאי. לא, היא מתכוון ככה, בואו נסדר. עוד דבר. לא, זה דבר בפני עצמו, זה לא שייך לסדר. לא. לא שייך לסדר. לא, לא. אסור לנו להרבב את הדברים. כתב בדרך החיים, אם מקדש על הפת נוציא גם השומעים, צריכים השומעים לכוון המוציא גם כן, ולא יעשו אחר כך, אם לא יקמנו לבקעת המוציא, רק יקמנו לצאת בקידוש היום, בקעת המוציא רוצים אחר כך לברר בשעת אחילה, עושים איסור, אנחנו הולכים לצאת הקידוש, כי קודם צריך לעשות המוציא, ואחר כך קידוש, כי אנחנו כך פוסקים כבית הלל, שקודם מברכים על היין ואחר כך על היום. לפי זה צריך גם כן ישראל ליטול ידיהם בשווים בעל הבית שמקדש על הפת, אלא ואחר כך יכרמנו לי ברכת המוציא, אם עוד לא נוטלו ידיים. כן. שכיוון ששומעים קודם את הקידוש, רק לאחר מכן ברכים מוציא, זה כדברי בית שמאי, שהם מברכים ומברכים על היום, ואחר כך מברכים על היין, ולא כמו בית הלל. בית הלל אומרים שמברכים קודם על היין, אחר כך על היום. כל זה אינו אלא בקידוש עושים על הפת, שכיוון שקידוש על מקום סעודה, חייבים כולם סעודים לכל פת, אבל קידוש עושים על היין, לא חייבים לשתות. אז זה לא חשוב, אין בעיה, הם לא צריכים לברך רק אחרי הגפן, כי זה בסדר. כי הם יצאו ידי חידוש, גם בלי הברכה. כן. י' ג' צריך לשתות מכוס של קידוש כמלוא לוגמיו, דהיינו, כל שיסלקן לצד אחד לפיו ויראה מלוא לוגמיו, והוא רובו של רביעית. נראה משנה ברורה מה הכוונה. צריך לשתות, אם לאו לא יצא, כמלוא לוגמיו דהיינו שהוא חשוב. יש לי בעיה עם הכוס של החתונה. אף פעם לא ראיתי שם כמעט ששותים כוס המקדש. אני מבקש, כשאני מסדר קידושין, או שאני מברך את השם הברוכז, אם אני מקבל את הכוס הראשון, אני משתדל שיהיה מישהו שישתה אחר כך טוב הכוס. ולא רק זה, אני אומר לו, בחתונה אני אומר לו, תשמע, לדעתי יש בעיה הלכתית. איך אפשר להגיד, כשאני לא שותה מהכוס שאני מברך, אני שם תמיד עוד כוס. טיפה אני שותה, אם אני צריך לברך ברכה ראשונה על הגפן ועל שהכל ברא לכבודו, אני שם טיפה יין בצד. למה? ואני מוציא את החתן, אבל חתן עוד לא יסיר דעת, לפני רגע, לא רגע, לפני 10 דקות, פחות מ-10 דקות, בירכו לו על כוס יין. אז איזה מין ברכה הזאת? תשתה טיפה, אז ודאי תצא מכל ספק. ואני לא ראיתי שכולם עושים ככה. אני מזהיר אותה, אם יש לי כוח, במקום שאני מעורב קצת בעניין, אז אני מזהיר אותה. וגם אני מחפש מישהו שישתה רוב כוס אחר כך. זה כוס של ברוכה, אני חושב. אני מחפש מישהו שישתה את הרוב כוס אחר כך. זאת אומרת, מסדר מישהו, מאלה שמוזגים את הכוס, אני מדבר איתם קודם, אתה תדאג שיהיה מישהו שישתה את רוב כוס. אם אין לנו גמר. כי החתן אף פעם לא שותה רוב כוס. בדיוק, זה לא ירדים את זה, זה נכון. כל מסמים גם לזה, צריך לתת דין את זה. טוב, כדבר, אין שיר חשוב שישבת אותו על ידי זה. ואף שמקדש כמה פעמים לכמה אנשים, בבית חולים יש כאחד שהולך מחדר לחדר ועושה קידוש, הוא צריך לשתות רוב כוס. לעשות לא לוגמיו. יש כאן שאלה חשובה מאוד. כששופך מהכוס, אם הכוס לא כל כך גדולה, שופך וחלק, בסופו של דבר יוצא שהוא לא שותה מלא לוגמיו. רק צריך לצרף את מה שאשתו והילדים שותים. זה בעיה אמיתית, זה אנחנו, יש מי שסובר שזה מצטרף, אבל זה מאוד לא חלק. הסעיף י"ד, אנחנו צריכים לראות את זה. אם לא טעם קדש טעם אחד טעם מסובים, יצא.
ואין שתיית שניים מצרף אדנו לגמליו. כל מקום יצא מן מבחר שכולם, ויש אומרים שמכיוון שבין כולם אתה אומר לא מגוע, יוצאו. הגאונים אומרים שאם המקדש לא, לא, לא יצא, ראו לחוש דבריהם. קידוש, אני לא יודע מה הסורה של קידוש. בהבדלה, אני זוכר שרב קנם, זכרונו לברכה, לא טעם כלום. עשה הבדלה ונתן לבחור לשתות את כל הכוס. רב חנס כדב משתיין עשה אחרת, היה שותה טיפטיפונת ונותן זה, היה בחור מיוחד לשתות את הכוס של הבדלה. זה היה אז, עוד היה יין, לא היה אז. זה נתן לבחור לשתות את הכוס, אבל הוא טעם טיפה. פה כתוב שרק בכוס של קידוש, וזה אני עדיין לא יודע למה. נצטרך לראות במשנה ברורה מה ההיגיון שבדבר. מדוע קידוש הם טוענים שחייב לשתות דווקא. דווקא בקידוש, אומר, דבר תורה בסמיכו הקרא לקדש על היין. אז למה מספיק משהו איתם? אז לכאורה יצטרך אולי לפי ההיגיון הזה לשתות את רוב כהת, ולא לגמר, ולא לסמוך על קצת. ואין, יש אמורים שכן, שאם לא טעם המקדש לא יצא, אז צריכים לדייק. הלשון לא טעם, אני הבנתי שטיפה, שותה קצת, כמו שפרסקל היה עושה בהבדלה, שותה טיפה ומעביר את זה הלאה. אלא הכוונה טעם, אולי הכוונה באמת שתה את עד מלוא לוגמיו. לפי ההיגיון הזה, מה זה עוזר לי שאני שותה טיפה והוא שותה את ההמשך? אם אני אומר שצריך להיות קידוש על היין והשתייה צריכה, אז אני חושב שזה הכוונה. לא לסמוך על זה לכתחילה, לכן כדאי לקחת מצנבים שאפשר לשתות את הרוב כוס ולא צריך להיעזר עם האחרים. או לעשות כמו רב אלישיב, רב אלישיב טוען שמצנבים שלנו לא שווה. מה הוא אומר? תוסיף רבע. למה שם? יין. למה? כמו שמותר להוסיף מים, המצנבים לא גרמים מים. לכן, לפחות בקידוש לילה, כדאי ללכת בעקבותיו. וגם ברגע שרק רבע יין, אז זה לא מפריע כל כך. זה לא מפריע כל כך. בוא נמשיך את המשנה ברורה. היינו רוצה, אבל לא צריך שיהיה מלא ביב ממש משני הצדדים, מספיק צד אחד. והוא, שיעור זה די, אפילו אם היה כוס גדול שמחזיק כמה רביעיות, זה לא כמו בליל הסדר. בליל הסדר יש עניין לשתות את הכוס. פה יש עניין לשתות רק חשיבות יין. מספיק חשיבות יין, צד אחד מלא, זה מספיק. רובו של רביעית. היינו באדם בינוני מחזיק שיעור כך, אבל אדם גדול ביותר משרים כמלא לגמר דידי לפי גודלו. לא כך מכיר אדם כל כך שזה יש עליהם. כל מקום לא בא לשתות יותר מרביעית. אפילו אדם שיש לו פג ענק, רביעית מספיק. לא צריך לשתות מלא לגמר, הכוונה הפוך. מלא לגמר זה ודא. שיעור רביעית הוא כמעט מלא שתי קליפות מביצה בינונית של תרנגולת. והוא שיעור ביצה וחצי של קליפה. זה לא גושישה ביצים. וגם אלה רבית הלוג הוא ביצה וחצי. ויש מחמירים מאוד בעניין השיעורים, והוכיחו שהביצים התקטנו בזמננו למחצית מה שהיה בזמן הגמרא. על כן שיעור רבית הוא בכפליים. וכן נפקא מינה לכזית מצא, שהוא חצי ביצה כמורה בסימן תפי וו. והם ביאו הלכה מה שכתב בעניין זה נכון, נכון שדברי מיין כאילו של לילה. על כל פנים, הכל של החופץ חיים לא היה כזה. אני יודע שהנכדים שלו לא רצו לקדש על הכל של החופץ חיים. וגם כן, הכוס של החסם סופר לא היה גדול. רב קונשטיין, זיכרונו לברכה, סיפר שהוא ראה את הכוס של החסם סופר ולא היה לו את השיעור הגדול של החזון איש. כל פעם נראה לכתוב שזה כשני ביצים. והשתייה אף שהכוס גדול די ושישתה מלוגמיו דידי. דעוד השיעור ולא מיוצר לשתות לא יפסיק הרבה בינתיים. ואתם יודעים שאני צעקתי חמאס, אני לא מקבל את הטענה הזאת.
כי אני ראיתי את הגודל של ה... אמנם זו ביצה אחת, זה לא ראייה מספיק, אבל את הזיתים ראייה, אני יודע. הזיתים שלנו היום כמו הזיתים של חז"ל. מצאנו את הגרעינים של חז"ל, של בר כוכבא, זה אותו גודל. ואם תגיד שהבשר שלהם היה יותר שווה משלנו, אז אמרתי לכם שיש עצים שעדיין גדלים מזמן חז"ל. שלושה עצים שגדלים מזמן חז"ל בארץ. זיתים. אה? ברחביה, לא? לא, בהר הזיתים אחד ושניים בגליל. וזה לא מתאים, לפי הענפים שלהם, לא מתאים זיתים יותר גדולים, זה יהיה נשבר. לכן אני לא יודע מה להגיד לכם, אני בכל זאת, בליל שבת יש לי כוס גדולה כמו חזון איש. ביום אני לא מקפיד על זה, בכלל לא. גם בהבדלה לא מקפיד, כי זה כבר שותה בכוס קטנה את ההבדלה. אולי באמת אני חושב עכשיו, אולי בכל זאת כדאי, לא, אבל מישהו כמעט, הוא אומר חפץ חיים רק בליל שבת. לא מזכיר לגבי הבדלה. קידוש של לילה. גם אף ש... ככה זה. ודע, עוד, שיר שמלא גם צריך לשלום די יפסק הרבה בינתיים, דהיינו שלא ישב התחלה שתהיה הרי שלה כדי שתיית רביעית. על כל פנים, לא יפסיק זמן רב מכדי אכילת פרס. אם יפסיק מדי אכילת פרס, הבדבד לא יצא, וצריך לחזור להיזהר בזה. כשמקדש בבוקר, היה אין שרף שמצאו לקשר בזה. זה מה שאמרתי לכם, הייתי בחוץ לארץ, התפלאתי. אני יודע גם באמריקה זה ככה, זה לחסידים. הקידוש של בוקר זה לא על היין בכלל. ליקר, או... בהונגריה זה השליבוביץ. או באמריקה זה היה ליקר. מה אצלכם באמריקה, בעיר שלך, איך עשו קידוש בבוקר, שבת בבוקר? יין. יין היו עושים. הם כבר היו יותר בסדר. אחרי, כשהייתי בבודפסט, כל שבת, שליבוביץ היה קידוש בבוקר. השכנה שלי הייתה אמריקאית, היא ביקשה ממני ליקר, זה היה קידוש דווקא. שאלה אותי אם יש לי ליקר, בשביל לעשות קידוש. יין לא היה טוב לה. אתה בבית שעושים הליקר, אז היא ביקשה ליקר. אמריקאית, הייתה משפחה חסידית אמריקאית, אז ליקר רצתה. אבל אתה אומר שבעיר שלך עושים מעל יין. טוב, אז זהו. העין של הבדלה, הקטן צריך לתת אופי כל טוב, בוא נראה קצת. או שנשאיר את זה כבר למחר, הגיע הזמן שלנו, נשאיר את זה למחר בלילה. את הפרטים האלה קצת על השתייה, כמה לשתות. יש כאן ביור הלוכה, מעניין מאוד, בקשר לעניין הזה של המדידות. כדאי שנקרא אותו בפנים בלילה, כי זה מעניין. אמרתי לכם, הכל של החוף מצרים לא היה כזה. למרות שהוא כותב שכדאי שיהיה כוס גדולה. גם, וגם החסם הספר, שאומר שכנראה נתקטנו השיעורים לגבי קידו, הוא כנראה סמך על זה שזה יין זה רק דרבונון, זה רק הסמכת. לכן הכל שלה הייתה קטנה. טוב. אז נשאיר את זה כבר למחר, שם יצא.